הצמיד אגרוף לחזה שלי, לחץ, אז הוא אמר לי שאני אוריד את התחתונים. ראיתי אותה שהם אונסים אותה. הם תפסו אותה ושמענו את הצורחת. צרחות של צורכת על החיים, כאילו. לא. זה היה צחוקים, זה היה דחקות, זה היה להעביר אותם מאחת לשני. הם חגיגו שם. את שומעת את הצעקות, ואז את שומעת שקט. אחת הבנות חוזרת, ואנחנו כולם יודעים שמשהו קרה. ואז היא סיפרה לנו שהוא נגע בה. He started touching me and I resisted, and then he dragged me to the bedroom. השמלה שלה הייתה מופשלת כלפי מעלה, והרגליים שלה היו מפוסקות. למה זה מה שצריך לזכור ממנה? Disfiguring their faces and their sexual organs. You'd see that multiple times. It's like they wanted to inflict pain in the cruelest manner possible. They have redefined evil. גופה של ילדה, ומרחוק אני כבר מבין שהיא ערומה כולה. המקום האינטימי שלה ממש פצוע, מדמם, הוא כאילו ממש כולו מדמם.